בזמנם שלא היה להם את אור החשמל, אז חכמים אסרו לקרוא לאור הנר, היו מדליקים נרות לכבוד שבת, אוכלים לאור הנרות ומשתמשים שימוש קל לאור הנרות, אבל שימוש שמצריך התבוננות כמו קריאה, אסרו חכמים לקרוא לאור הנר, שמא יתה, שמא ישכח, תוך כדי הלימוד שלו, הוא ישכח והוא יטה את הנר, כי הראה שהנר קצת לא בסדר, השעווה או השמן, וזה לא דולה כמו שצריך, הוא יטה את הנר. זאת אומרת, מהתורה מותר היה לקרוא לאור הנר, אבל חכמים ראו שאפשר לבוא לידי מכשול, והם באו ועשו. הגמרא מספרת על רבי ישמעאל שאמר, אני אקרא ולא אטה. הוא כל כך היה מרוכז, בלימוד שלו, הוא היה כל דבר קטן אצלו, מחושב כמו שצריך, הוא הרגיש בעצמו שהוא יכול לא להטות. ואז אומרים חז"ל, הוא קרא ואיתה, והוא רשם בפנקס שלו שכשיבנה בית המקדש הוא יביא חטאת שמנה. כן, יש מספרים שפעם היו שני תלמידי חכמים יושבים ולומדים. לפי ההלכה, כתוב, נפסק להלכה, אומרת הגמרא, וכך נפסק בשולחן ערוך, סימן רע"ה, שבשניים מותר, כי אחד מזכיר לשני. אבל היה פעם שהיו שניים יושבים ולומדים, והם למדו תוספות, והתוספות כתבו שמה כדאמרינן בברכות. אז אחד מהם קם ואמר, אני רוצה לראות את הגמרא בברכות. והוא לא שם לב, כל כך הוא היה שקוע בלימוד שלו, הוא לקח את הנר, כדי להסתכל לראות את, ה, את, ה, את הארון של הספרים ואז חברו צעק לו שבת שבת אז הוא אמר לו מה שבת ברכות התוספות אומרים ברכות לא שבת בכל אופן אנחנו רואים שחכמים כל דבר שהם ישבו וחשבו ירדו לסוף דעתו של האדם שהוא יכול להיכשל בדברים מסוימים אז חכמים הגבילו